עכשיו, אני אגיד לכם מדריך איך הפכתי מזה לזה. Hey guys, it's Olivia. אוקיי, דבר ראשון. עכשיו, תורידו מיקרו, אם לא, חבל עליכם. עכשיו, תרדו למטה, עד שאתם רואים את התמונה של האנימה, כזאת. לוחצים עליה, ואז שיש לכם את זה, אתם צריכים להחליף סאונד. אחרי שהחלפתם את הסאונד, עכשיו תחזרו למטה מה שאני רואה, ואת ככה תוכל להחליף תמונה. הייתם, החלפתי. אבל אתם יכולים גם, יש האופציה השנייה, לחתוך את התמונה כזה כמו שצריך, אבל שלי זה לא עובד כי לא נתג להם, אז עכשיו אני משנה את ה... אחרי שסיימנו, אנחנו עושים את הדאון, ויש לכם פה למטה את השחור הזה, ומחכים לפתאומית. עוד מזכירה, כאילו, אני לא יודעת, אבל המדריך הזה לאייפון, אוקיי? בואו נמשיך. תבחרו איזה חלון באייפון כזה, איזה שבא לכם. אני בוחרת את זה. עכשיו שחבא לנו. עכשיו, תחסו את העריכה והתוספת ויד. מה אני עושה? טוב, אוקיי. נכון שיש לכם חיפוש, תחפשו מיקרו. מה אני עושה? מיקרו. טוב. אני בוחרת את הקטן, יש לכם אופציה של גדול או בינוני כזה. עכשיו, תשים אותו במקומות כאלה. אבל זה רוצה את ה... כן, אבל לא משנה. עכשיו תחסו לחיצה ארוכה ותחסו על הראשון. לי פה הייתה בעיה כי לא ידעתי מה לעשות, אבל בסדר. עכשיו על הראשון, עכשיו שלוחצים עליו יש לכם מוזיקה. עכשיו הנה דוגמה. Hey guys, it's Olivia. סליחה על רגע, אז אתה יכול להחליף את מה שרשום הזה לעברית כזה, כמו שאני עושה עכשיו, אתה יכול להחליף. וזהו, ביי!